מה קורה אם אתה מנהל מסע ומתן עם מישהו, ואתה מנסה לשכנע אותו, שנגיד הסכים לתת לך עלה בשכר. זאת אומרת, לבוסית שלך, אני רוצה עלה בשכר, ואת מדברת איתה, רוצה עלה, לא רוצה עלה, מדברים, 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 מדברים. ואז את מגיעה לשלב שאת קולטת שהיא הולכת להגיד לך, תקשיבי, אין העלה בשכר, לא מתאים לך, תתפטרי. ונניח שאת לא רוצה את התשובה הזאת, מה האפשרויות עומדות לרשותך? את לא רוצה לעלות לי את המשכורת, אז תפטרי אותי. את פה? או לא פה? מה אמרתי? נניח שאת לא רוצה את התשובה הזאת. לא, לא את התשובה הזאת. זה לא התשובה הזאת. נניח שאת לא רוצה שיגידו לך, לא בא לי לתת לך עלה במשכורת ואם לא נפטר אותך. את יודעת שהבן אדם, את מנהלת איתו מסע ומתן. שנייה. עכשיו, אנחנו מנהלים מסע ומתן עם מישהו. ואנחנו רוצים שהוא יגיד לנו ככה ולא ככה. אוקיי? אנחנו מתווכחים איתו, ככה, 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 מתווכחים. יש שלב שאתה קולט, שעכשיו הוא הולך לתת את גזר הדין, להגיד לך, אדוני, לא מוכן, וזהו, ובזה זה נגמר הפרשה. מה האלטרנטיבות עומדות לרשותך, שאתה יכול לעשות משהו שיעזור לך, ידאג לאינטרס שלך? מה האלטרנטיבות? אפשר לשאול אותו, האם יש סיכוי שאני אקבל תשובה... מה אני שאלתי? מה אתה יכול לעשות? על מנת שלא נגיע למצב הזה, שתגיד... לא, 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 זה לא, לא שאלתי את זה. בהנחה שאתה יודע שהמשפט הבא הולך להיות מה שאתה לא רוצה לשמוע. אז מה, תמשיך לשכנע אותו להגיד אחרת? לא. כן, אז מה? צריך לשכנע אותו. שרגע, הוא עכשיו. כן. בבקשה, סליחה, התקבלה, סליחה, הלאה. אתה מדבר, כן, נו. תגיד לו, אם אתה הולך להגיד לי עכשיו שאני, או שאני מקבל את זה או שאתה תפטר אותי, אז בוא נשאיר את המצב כמו שהוא. אה? בוא נשאיר את המצב כמו שהוא. אז זה בעצם אומר שאתה קיבלת, אז זה כאילו אמרת, אתה אומר, תגיד במקומו את מה שהוא הולך להגיד לך. תגיד לו, יודע מה? הכל בסדר, אל תגיד לי, אני מקום, בוא נשאיר את זה איך שזה, אל תגיד לי כלום, זה הפתרון. אבל זה לא התרחיש הטוב ביותר עבורך. זה האלטרנטיבה הכי טובה שלך? לא, אני יכול להגיד לו, אני מוכן להמתין עם הבקשה שלי להיזהות אחרת, או מצב אחרת. אז מה בעצם אומר שאתה ויתרת על מה שעכשיו אתה רוצה? כרגע, כן. זאת אומרת שבעצם אמרת במקומו, עכשיו לא תקבל העלה. נכון? עכשיו לא. זאת אומרת שאתה אמרת במקומו, עכשיו לא... אוקיי, אתה רוצה שהוא ייתן לך העלה מחר. אתה אומר, אני רוצה בסוף החודש שהוא יוסיף לי כסף למשכורת. עד כאן הבנת? הבנת. זה מה שאתה רוצה. עכשיו, אתה מתווכח איתו, מתווכח, אתה יודע שהוא הולך להגיד לך, אתה לא הולך לקבל כסף החודש שהוא יוסיף למשכורת. הוא הולך להגיד לך את זה, ואתה לא רוצה שהוא יגיד לך את זה. אז מה תגיד לו? תגיד לו, יודע מה, בוא נשאיר את המצב שהוא כרגע? זה כאילו, זה מה שאתה לא רוצה שיקרה. צריך להגיד לו משפט שהוא ייתן לי בכל זאת עליו? לא יודע, אם אתה לא רוצה, תקשיב, אתה לא רוצה שהוא יגיד לך, אני לא נותן לך עליו, ואתה רוצה להגדיל את הסיכוי שהוא ייתן לך עליו, ואתה יודע שהוא הולך עכשיו להגיד לך, אדוני, אין עליו, מה עושים? התשובה... כן. יכול להגיד לו שבזה שאתה לא מתכוון לתת לי העלאה, תפסיד הרבה יותר מהעלאה שאתה... אין בעיה, אין בעיה, ואתה יודע שהוא תכף הולך להגיד לך, אדוני, אין העלאה, ואתה לא רוצה לקבל את התשובה הזאת, מה אתה עושה? זה מה שאני אומר, אני אומר לו, הסיבה... אין בעיה, כבר אמרת לו את זה, והוא כבר קיבל, והוא שמע, ואתה כבר מבין שהוא אומר להגיד לך, אין בעיה, תתפטר, ואתה לא רוצה שהוא יגיד לך את זה. מה אתה עושה? אז התשובה היא פשוטה. מה התשובה? זה לא שאין תשובה, יש תשובה. מה התשובה? התשובה היא שאתה תמיד יכול להגיד לו, אם אתה קולט שהמשפט הבא הולך להיות משהו שאתה לא רוצה לשמוע, ואתה לא מוצא שום דרך למנוע את ה... מה כבר אני עוד יכול להגיד, אתה יכול להגיד, אתה לא צריך לתת לי תשובה עכשיו. תן לי תשובה עוד כמה ימים. אבל זה מה שהוא אמר. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר את זה, הוא אפילו לא התכוון לומר את זה. הוא אפילו לא התכוון לומר את זה. הוא לא התכוון לומר את זה, ולא רק שהוא לא אמר את זה, ולא רק שהוא לא התכוון לומר את זה, אלא אם הוא אמר את זה, המצב עוד יותר גרוע, כי הוא אמר הפוך ממה שאני אמרתי. למה? הוא אמר שהוא לא רוצה. אבל זה עדיין לא אומר שהתשובה שתינתן... אתה הבנת מה אני אמרתי? שי, אתה הבנת מה הייתה התשובה שלי? האם לא
לא בטוח שזה ימנע את מה שהוא יגיד. לא בטוח. אבל אם עכשיו אתה, עכשיו אתה בדוקרה, ועכשיו אומרים צריך להוציא אותך להורג, ועכשיו אתה מנסה להסביר לשופט לא להוציא אותך להורג, ואתה יודע שעכשיו המשפט הבא שלו זה אוקיי, גזר דינך מוות, ואתה רוצה להגדיל את הסיכוי שלא תמות, אז מה שאתה צריך לעשות, להגיד לו, תקשיב, אתה לא חייב לתת לי תשובה עכשיו, אתה יכול לחשוב על זה. או אני אשמח לקבל לך תשובה בעוד כמה ימים, אחרי שתחשוב על זה יותר לעומק. ואז בעצם, לא, ואז בעצם, עכשיו יצרת עוד זמן. בזמן הזה פתאום יכול לבוא לך רעיון מה להגיד לו, הוא יכול לשנות את דעתו, כי כבר אין לך מה להפסיד, את הלא כבר קיבלת. זאת אומרת, הוא עכשיו הולך להגיד לך, אני לא, אני רוצה לעשות הפוך מה שאתה רוצה. כאילו, אם אתה קולט בשלב מסע ומתן, שאתה הולך לקבל תשובה שאתה לא רוצה לקבל אותה, ואין לך מה לעשות, אז תבקש לדחות את התשובה. אל תבקש לקבל את התשובה עכשיו. ואז אתה מגדיל את הסיכוי שאולי בעוד כמה ימים תקבל תשובה אחרת. שונה מהתשובה שאתה חושב שאתה הולך לקבל עכשיו שאתה לא רוצה לקבל אותה. הבנת? הבנתי, אבל השאלה היא איך זה באמת מגדיל את הסיכוי. כן? זה מגדיל את הסיכוי. עכשיו יש לך זמן, זמן חשיבה. גם אני נותן לו את הזמן הזה, אם אני אומר לו כעת, אני מבין שכעת זה לא הולך. לא, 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 זה שונה, אתה אמרת, אין בה, נגיד לו, תקשיב, בוא, אני מבין שזה לא הולך, אני מוותר על מה שאני רוצה, דבר איתי בהמשך. אבל לא תמיד זה אפשרי, נגיד שהוא אומר לך, אני רוצה לפטר אותך. אז אתה יכול להגיד לו, טוב, תפטר אותי ונדבר בהמשך. אין לו לדבר בהמשך, פיטר אותך, פיטר אותך, לא תמיד זה אפשרי לדבר בהמשך. וגם אם אפשרי, לא תמיד אתה רוצה לדבר בהמשך, לפעמים אתה רוצה עכשיו תשובה, לא נדבר בהמשך. מה שאני הצעתי זה הצעה אחרת, שאם אתה מתווכח עם מישהו על משהו והוא תכף הולך לתת לך את התשובה שאתה לא רוצה לשמוע, יש לך עוד קלף אחד אחרון, נגיד לו תקשיב, תחשוב על זה, תן לי תשובה עוד יומיים. ואז יש לך, קיבלת עוד יומיים מערכה. בומיים האלה, תחשוב, תראה, תשלח מישהו לדבר איתו, דבר איתו אתה, או... יש יותר סיכוי שאם יעבור יומיים שהוא יחשוב להגיד לך את מה שאתה רוצה לשמוע מאשר עכשיו, ולכן עדיף לך להגיד לו דבר איתי עוד יומיים. הבנו את הסיפור. יכול להיות גם, אבל על ידי זה שאתה דוחה, מה בעצם אתה דוחה? אתה לא יכול לעשות יותר רע. אמרת לו, את מה שאתה רוצה להגיד לי, תקשיב, אני לא צריך שתתן לי תשובה עכשיו, בבקשה תן לי תשובה עוד יומיים. אני יכול להגיד לך אחרי הזמן הזה, לא רק שאני לא אתן לך עלה במשכורת, אני לא אפטר אותך. יכול להיות, אבל מה אמרתי? בהנחה שאתה כבר רואה שהוא עכשיו הולך לתת לך את התשובה הכי גרועה. ועכשיו היית תרחיש יותר גרוע, יכול להיות שבעוד יומיים הוא בכלל להתנקש בך. יכול להיות, אבל לא דיברנו על זה. אם יש לך סיכוי שאם הוא לא ייתן לך תשובה עכשיו, אז בעוד יומיים התשובה תהיה יותר גרועה מאשר עכשיו, זה נושא שיחה אחר, אבל לא דיברתי על זה. אמרתי בהנחה שיש לך... שזה הכי גרוע. יש לך עכשיו דוגמה, אני מפוטר או לא מפוטר? עכשיו, משהו שהוא כן או לא. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו אתה הולך לקבל את הלא. אז תדחה את הלא הזו בכמה ימים.